יש לי 400 פינג, מה? כן, נראה לי שלמיכאל יש לה... לא, סליחה, זה המטר. איזה דביל. איזה דביל. הכי דביל שפגשתי. רגע, יש לו... היי. אומייגאד. אומייגאד. איזה טמטום. לא נכון. שומעים? ילד יוצא. לצפות בסרטון, איך זה קורה מצחוק כאילו? מה לא? זה קורה מצחוק. מה לא? שתוק כבר. אל תעשה סטארט גיים עדיין. יש לנו עדיין את הזה? אין לנו את הדיסקים מפעם קודמת, נכון? איזה באסה? אני יכול לפתוח את הסייבים מהדיסקים מפעם קודמת. מה, אבל זה שמור עם הדיסקים מפעם קודמת? כן, איתמר, שומעים אותך! אימא'לה! שומעים אותי בתוך המשחק? כן! אומייגאד! אני לא שומע אתכם. אני לא יכול, אנחנו מושכים אותי למטה. שוק! לא, תתעלה! לא! לא תמשוך אותי! אני לא יכול! פליז! עלה לך ימין על הסולם. אוקיי, יש. תמשוך אותו. ושאמרנו לעצור. אוי לא. אוקיי. בוא, נקפוץ. 3 4 ו... לא! לעצור. לא! משהו אחר. סנדל אותך באמת. אלא אם תאבר אחרת. אוקיי, את זה אי אפשר להריץ, אי אפשר. אוקיי. לפי הסדר של הצ'יין. אין חשיבות לעשות דברים בראשון כאילו. אומייגאד. רגע, לא! מי שיתפתח שם, לא, אני לא מאמין. לא, תתפסו משהו. מישהו רוצה היימר? Nobody wants hammer. מה, היימר was not yours to give. מה? אני הייתי היימר. אני הייתי היימר. מה אתה מזל את המוח? אתה אתה לא שיבנה. לא, אני לא. וואו, אתה חי בסרט קשה. הייתי שיבנה. אני עושה אלט F10. היי. זופי. יום. מה? בסדר, מה וזה? וואלה. משעמם לי זופניק. משעמם לך? אוקיי. תבדר אותי. תודה. בוא רגע תסבירי. אילי, צא החוצה, אנחנו יודעים שאתה בפנים. אילי. בוא מאחוריך! בואי, הוא הרג אותו גם. זה כל כך אפיק. I never let you down. זה הגדול. תקשיב, עמוד כזה, לא שמעתי כלום, שמעתי רק את המוזיקה.
פיגה ופון. Oh, je Nice. נייס. קבל, מיכאל. Drapeau. Drapeau. דאבון! ווי. Drapeau là, Let's go. On va prendre. איפה? פה. נייס. Drapeau là, weapon. קח את זה עכשיו. או שאני אקח? אין לי... טוב. נשאיר את זה פה. שומע? מיכאל. אוקיי. לדעתי זה שלוק. זה? אז הוא הולך ללכת לקומפיוטר. סבבה. We will see about that. זה אתה או לא? אני לא יודע אם זה אתה או לא. אבל אם זה כן, אז וואלה באסה לי, כי זה תמיד קורה לי איתך, ואם זה לא, אז... מיכאל. I would say מה? הסר דאגה מלבך. אתה אומר. תלחץ, באמא שלך תלחץ. פליז תלחץ, מורד, פליז, אני מתחנן תלחץ. לא, באמת זה לא עליי, נשבע לך. אני יחד... רגע. תדעו, זה מיכאל לפני קצת. רק תדעו, זה אני אמר. מורד. מה? קח. תזהרו. איפה מיכאל? אני הורג אותו. למה? שים את הבטריה שם. איפה? פה. מה לא הבאת בטריה? אוי. כי בשימוש שם, לא? לא צריך אותה שם כבר. אני הצבתי אחת. רגע, אני רוצה להיות גיבור היום. אז קח. לקחת? אני לקחתי. אבל תני למורד, הוא רוצה להיות גיבור היום. טוב, קח. אני מצטער, אני ממש לא. הלך טוב. לא, טוב זה לא. אוקיי, על ההתחלה, אני פשוט לוקח את מה שצריך למנה אוקיי, הראשונה. באמת בוא נלך לצדדים. אני אלך לצד של הסטימינג. אני על הזה, אוקיי. לא צריך שום דבר. בשר אחד. בשר אחד, נכון. תביא לנו מלא זה. אוקיי, אילי שתמסור לי שרימפס. מלא קמחים של קמח. תמסור לי שרימפס. רגע, ושלא יהיה עכשיו על הזה. אילי, זה לא הגיע אליי. הנה. שלא יהיה עכשיו, מעולה. אוי, לא. אוקיי, זה על לא מעולה. למה שמת שני זה פלאוור? פיזית לא אני, הם זרקו את זה ישר לשם! אילי, תפסיק! אומייגאד. אין לי כוח. אתם זוועתי. זה הכל אילי. יש לכם קערה אבו מעלית. והקציצה של... תכינו בשר. כן, אני מכין בשר. קמח. לא, אילי, אתה נחטפת! הוא שרק אילי, תפסיק עם הקמח, תפסיק. אני רצה להרוג אותך לפני רגע. למה הכוח של הממתקים? אומייגאד. אוי מייגאד. Also me and him are best of friends. אומייגאד, אני חייב לראות. Let's go. My face is neighbor. רק תעשה אני לא כמה עולה? אומייגאד. רק תלחץ על הבלו אסנס. זה לא באמת קונה. אבל זה בהנחה, מינוס 55%. תלחץ על הבלו אסנס, זה ישאל אותך רישור. אתה בטוח. כן. ב100%. רוב, תשבע לי. במיליון אחוז. אני בטוח במיליון אחוז. אני בטוח ב1100%. לא!
לא. לא. אוקיי, עכשיו לך לקרפטינג. אתה שכנעת אותי, כאילו, אני לא זכרתי אם זה עושה ארישור. גאד. עכשיו לך לקרפטינג. ותקנצקו בגגת. אני לא מאמין שאתה קמת לי לעשות. ריל. אתה מרולט. קרטל? עכשיו? לא, צחקתי. אוי. קים! קים! אני What the fuck was that? אין לי abilities! מה זה אוקיי? האיש השחור. אוי אוי. מה קרה? הלו? אהה. תסתכל עליו, תסתכל עליו. נראה לך אני יכול לעבור ככה? לא, אבל אתה יכול לעבור מלמעלה, אחי, מהמדרגות. קפוץ לשם פשוט. אוי! מוד! מוד! תותחים, אין לי מה להגיד. לך אני אשאר פה. אוקיי. או, שיט. יא בן זונה, יא בן זונה. חכה. איפה איתמר? כנס איתו לפינה. כנס איתו לפינה. חכה. הצלתי אותך ברוב. תודה. עכשיו? בן זונה. שימי לב. אני חושב... מה יש לך? אני חושב שמורד מנסה לפוצץ אותי. איפה הוא? פה. איפה תתרחקו, רגע. ומה סבירי אוקיי. תשמע את האידיוט. ניסיתי לשחק אותה תמיד. סבירי פה רגע, סבירי פה שנייה, סבירי פה שנייה. טיים פוסטו. לא, טוב, סטופ. אני שמעתי אותך, מניאק. מה? אתה יפצל? לא. אני לא עוזב אותך כל הראונד. זה מייק. נייס, זהו. נייס. זה לא אני, הבני זונות! אבל למה אתה מדבר? ונס נגמר. עשינו ון. איפה אבל במדיקל? די, זה מורד! מורד יא בן זונה. אני לא מאמין, אני מתתי מאקזוסט. מה אתה גמדת? אני מתתי מאקזוסט של. זה גם... הם לא יודעים. הם לא יודעים שזה כאן, אני לא מאמין.
הייתי במדיקל גם עם מורד ושרלוק. אבל לא עשינו כלום. אז זה אילי בדוק. בואי נהרוג את אילי. מה? למה? לא, כי למה? זה- למה? אני יודע שזה אילי, תהרגו אותו! תהרגו אותו! תהרגו אותו! תהרגו אותו! תהרגו אותו! תגידו, אתם יודעים איפה הוונטות האחרים? אתם יכולים לעזור, שרלוק, קנאתי לנו שרלוק. אני רואה. איפה הוונטות האחרים? יא קוציקות. אני יודע, בוא איתי, יש בוא איתי, בקיר. בוא איתי. אני בא. איי! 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 אני המדרגה שם. איפה הוונטות האחרים? תקשיב, הוא צריך לבוא לפה, כי פה זה הוונט האחרון, אני אוביל אותו פה אליך, בסדר? תקשיב, פה הוונט האחרון, הוא חייב לבוא לפה. איפה אלעד? הנה הוא. אוקיי. אוקיי. עכשיו אפשר לדבר כמו אנשים. כן.